קפיצה למחר, על חדשנות, AI, טכנולוגיה ועולם המחר, עם טלי שם טוב. שלום מאזינים יקרים, אנחנו שוב בפודקאסט קפיצה למחר, בפרק נוסף על חדשנות, טכנולוגיה, AI ועולם המחר. היום יש לי העונג והזכות לארח את מטל רביב, בעלת חברת הייעוץ מרה, אמרתי את זה נכון? נכון. <laughs> ומובילת אסטרטגיה שותפויות ופיתוח עסקי בחטיבת השירותים הפיננסיים באמדוקס. אז אהלן מטל. אהלן. איזה כיף לי לארח אותך. כיף לי להיות פה. אז קודם כל בוא נתחיל בזה שתספרי לי קצת על עצמך. ספרי לנו, לא רק לי. טוב, אז אני אתחיל דווקא מההתחלה ולא מהסוף, כמו שעושים בדרך כלל. ואני בעצם סיימתי את התואר הראשון במדעי המחשב, ומיד אחרי זה התחלתי לעבוד בכמה סטארט-אפים. עבדתי בעולמות הטכנולוגיה, עבדתי בעצם בסטארט-אפ הראשון שפיתח טכנולוגיית תשלום במובייל עוד לפני שהיה סמארטפון בכלל. זה קצת מזגיר את הגיל שלי, לגמרי, זה היה עוד נוקיה, נוקיה, נפתחים האלה, כן, אבל מאוד מעניין. ואז הגעתי לבנק לאומי, ושם בעצם התחילה דרכי המקצועית בעולם הפיננסים, שנדבר עליו עוד הרבה היום. לגמרי. ובעצם הייתי בבנק קצת יותר מ-15 שנה. חלקם, חצי בערך, קצת יותר מחצי בעולמות של הטכנולוגיה, בחטיבת הטכנולוגיות, והחצי השני בעולמות העסקיים יותר, ובעצם הייתי CTO של הבנק, ניהלתי את כל הדיגיטל של הבנק בצד העסקי, כולל אסטרטגיה דיגיטלית, עולמות היו IUX, כל נושא הפרודקט מדיין. שנכנס אז בזמנו לבנק, ובכלל, לקחת את הבנק לאיזשהו תהליך של טרנספורמציה דיגיטלית, שבאותם שנים זה בעצם היה אזור מאוד מאוד מעניין. משם עברתי ל-KPMG, הובלתי בפירמה... למי שלא יודע, זו חברה בתחום של ייעוץ. נכון, אחת מהביג פור, זה, זה אחת מחברות הראיית חשבון הגדולות בעולם. בזמנו זה היה 207 אלף איש וואו. בכל העולם. בעצם יש ארבע חברות, היום כבר חמש גדולות. ו-KPMG אחת מהן, אבל יש לה גם בעצם חלק של ייעוץ, שאני הייתה לי רגל אחת בעולם של הפיננסים ורגל אחת בעולם הייעוץ הטכנולוגי, והובלתי את הפינטק ואת החדשנות בפירמה, עבדתי הרבה בחו"ל, עם פירמות בחו"ל, עם בנקים, חברות ביטוח, פינטקים, גם בארץ וגם בחו"ל. אז התפקיד שלך בעצם היה תפקיד גלובלי? נכון, הוא היה תפקיד בפירמה הישראלית, אבל עבדתי יחד עם הקבוצה הגלובלית. ושם גם הייתה לי חשיפה בעצם לעולם, ולא רק לשוק המקומי, ודי התאהבתי בזה, אני חייבת לציין, אפילו שהייתי טסה המון יחסית לאותה תקופה, ואז הגיעה קורונה, וקרקעה אותנו בגדול. היא שיבשה לכולנו את החיים, אבל מי זוכר בך באיזה קורונה? לחלוטין, בטח בתקופה שאנחנו נמצאים בה, והחלטתי שאני צריכה לעבור שוב. עברתי לבנק הפועלים, משהו קצת יותר לוקאלי ויותר ב, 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 באזור החיוג שלנו, ובעצם בבנק הובלתי את האסטרטגיה הדיגיטלית, את הפינטק, את החדשנות ואת הבנקאות הפתוחה, שגם על זה עוד נדבר, אני מניחה, עוד בהמשך. והייתי שם כמעט שנתיים, ומשם בעצם החלטתי שאני צריכה לחזור לעולם הסטארט-אפים. וואו, זה <אז> שינוי. כן, כן, אחרי... מסטארטאפים לחברות גדולות, וחזרה לסטארטאפים יפה, מסלול מעניין. כן, אני אשתדלת לגבי, להישאר מגוונת, לא לשכוח מאיפה באתי. החלטתי שבעצם חשבתי שזה נכון לי בשלב הזה לחזור קצת לעולם היזמות, לבסיס שלי, של לעשות דברים מאפס, להקים דברים, לחדש, להביא קצת... משהו שהוא, את יודעת, בסוף הקורפורייטס, שאי אפשר בלעדיהם אגב, ונורא, גמרי. וזה מאוד משמעותי ביום-יום שלנו, אבל בסוף מאוד קשה להוביל שינוי. ו... ואת יודעת איפה את מתחילה, את לא כל כך יודעת מתי זה ייגמר. אני מסכימה. עם כל האתגרים. עכשיו, נכון שזה מעניין, אבל אולי אני רציתי קצת בקדנציה שלי לפחות לראות דברים קורים. לייצר אימפקט הרבה יותר משמעותי. זה נכון. Uh, ואז uh, בעצם uh, עברתי למנכ"ל איזשהו סטארט-אפ קטן בעולם שוק ההון, uh, שלא הצלחנו לגייס כסף, ומשם uh, uh, קיבלתי איזושהי הצעה ועברתי למנכ"ל בנק דיגיטלי לעסקים באירופה. וואי, מדהים. Uh, כן, שזה סוג של פינטק בסוף, uh, אבל, uh, אבל בגדול תהליך מאוד uh, מעניין. בוא נאמר שזה פרק בפני עצמו לעשות מעבר מ... תפקיד בקורפורט ובסטארט-אפים של להוביל מודרניזציה וחדשנות לתפקיד של מנכ"ל שיש בו הרבה אלמנטים של חדשנות אבל בהחלט יש בו גם הרבה בוג'רס של למנכ"ל חברה ולהוביל אסטרטגיה של חברה ופיתוח עסקי אז זה פרק בפני עצמו לגמרי אולי ניגע בזה אולי ניגע בזה אחרי זה קצת לגמרי וזהו וזאת הייתה תקופה לא ארוכה החלטתי שעזבתי שם מכל מיני סיבות וקיבלתי קורונה, או. חליתי בקורונה, אני חושבת שהייתי בין האחרונים בארץ, כי לא, לאורך כל השלוש שנים לא הייתי חולה, וזה חייב אותי בעצם לשכב שבוע למרות שלא הרגשתי, פשוט הייתי מבודדת. Uh, ואז uh, החלטתי שזה הזמן שלי, ואני צריכה לצאת לעצמאות, וזה מה שעשיתי. זה קרה להרבה אנשים בקורונה, כן, את יודעת ששמעתי אז, שהחליטו uh, לעשות שינוי כיוון. Uh, כן, מאוד התלבטתי אם uh, לחפש עוד מקום, ו, ומה יהיה לי יותר מעניין ממה שעשיתי. Uh, אבל לא משנה, אנחנו לא בפוסטקאסט של קריירה, uh, אבל, uh, אבל באמת uh, החלטתי לעשות את הצעד, ופתחתי חברה. Uh, כמו שאמרת חברת ייעוץ um, שהטבע שלי זה ללכת לעולמות הפיננסיים uh, אז אני באמת עובדת היום עם ארגונים uh, מאוד גדולים uh, בתעשייה uh, גם בישראל וגם בחו"ל uh, והגדול מביניהם זה אמדוקס כמובן רוב זמני מושקע באמדוקס uh, היום התחלתי כיועצת והיום אני קצת יותר uh, בערך כמעט בפול טיים uh, בחברה, אבל בנוסף אני עושה עוד כמה דברים, אני בעצם מרצה, יש לי קורס במכלל המינהל uh, לניהול מוצר פיננסי, uh, שבתקווה הוא יתחיל בקרוב באחת האוניברסיטאות, uh, ואני גם חברת בורד בשתי חברות סטארט-אפ uh, בתחום ה-AI, וזהו, ואני משתדלת, האמת היא, לעשות כל מיני דברים, אני נמצאת בקשר עם הרבה חברות סטארט-אפ. Uh, לא מחפשת דברים חדשים ומעניינים להיות חברה בין. תקשיבי, רק כל מה שאת עושה זה פודקאסט שלם של 45 דקות שאת מתארת על עצמך, מטורף. זה נדבר על פודקאסט קריירה. לגמרי, לגמרי. אבל הזכרת פה באמת לא מעט דברים שאת עושה, גם מגוונים מאוד, גם מבחינת החברות שאת עובדת איתן, סטארט-אפים וחברות גדולות, גם מבחינת הגיוון של התפקידים, וגם מבחינת עולמות התוכן. אמנם בעיקר בפיננסים אבל גם uh, בתחומים אחרים. ואם אני, תכננתי לשאול אותך על זה בהמשך אבל uh, אם כבר נגעת בזה וסיפרת אז uh, אולי ניגע בזה עכשיו. Uh, יש uh, את הטרנד שקרה באמת מאז הקורונה ובטח התגבר עוד יותר בשנתיים האחרונות מה שקוראים לו כלכלת הסלשרים. Uh, אנשים שבאמת uh, עושים הכל מהכל איך את רואה את זה? אז אני אגיד ככה, כלכלת הסלאשרים, ודיברנו על זה גם בהכנה, אבל כלכלת הסלאשרים זה מוצר שאני, זה מונח שאיכשהו המצאתי, אני עוד לא תפס כל כך, אבל אני מאמינה שהוא יתפוס. דווקא מדברים על זה מדברים לא מעט. מדברים על כלכלת הגיג אקונומי, שזה בעצם כמעט מגביל, אבל לא בדיוק. הגעתי למסקנה, גם עם עצמי, שאחד הדברים שחשובים לי זה לא לעשות דבר אחד. ואני חושבת שיש הרבה כאלה, אני לא היחידה. נכון. ואני חושבת שבסוף, אנחנו כבני אדם, כמובן זה תלוי אישיות, אבל אני לפחות רוצה לראות את עצמי בכל מיני מקומות, ואני מבינה שאם אני היום, ואני נותנת את עצמי אגב בכל מקום במאה אחוז, אבל אני מבינה שאם אני היום מתעסק במשהו אחד, אז אני לא אהיה נאמנה לעצמי. ו... אני חושבת שהמונח של כלכלת הסלשרים והוא יתפוס יותר ויותר מקום ככל שהדורות ילכו וישתנו בתוך עולם העבודה צריך לתת מענה במענה פיננסי לצרכים של אנשים שהם לא במקום אחד אז אני אשאל אותך שאלה כמי שמנכלה חברות ובוא נאמר שמחר בבוקר את מקימה חברה שוב ומנכ"לת חברה ויש תחתייך אנשים שרובם מתעסקים בכמה וכמה דברים. וכמו שאנחנו יודעים, בטח בעולם שלנו, בעולם ההייטק, צריך לדלבר דברים ומהר, ולהקדים את כולם, אם אנחנו רוצים להיות מובילים. איך את מתמודדת עם דבר כזה? שאלה טובה. זה קשה, זה נורא תלוי באופי של הבן אדם. יש אנשים שיכולים לעשות את זה, ויש אנשים שכנראה פחות. אני חושבת שככל שזה, שאנשים יבינו, ש... לעשות כמה דברים, דורש מהם מחויבות יותר גדולה. ואני חושבת שהדור הצעיר עוד לא שם. אני חושבת שהם לא מבינים את זה. הם מאוד אה, מרוכזים בעצמם, הם מאוד נאמנים לעצמם, עד כדי כך שאנחנו עוד לא מבינים לכאורה, אבל הם לא, עדיין לא מתאימים לכלכלה הקיימת היום. הם מתאימים אולי לכלכלת המחר. ואני אה, חושבת שבסוף, אה, גם המעסיקים יצטרכו לעשות שינוי. וצריכים ל... לה... עדיין, כנראה שיהיו יעדים, יהיה, יצטרכו לתת דליברי, זה ברור, וכל אחד צריך לתת את ה... מהיכולות שלו ואת המקסימום שהוא, ש... שהוא נמצא, שלו. כשהוא נמצא. אבל... אבל גם אם אנחנו ננתח היום יום עבודה של עובד, ונניח שהוא לא עושה דברים אחרים, כנראה שנראה שהוא לא במאה אחוז כל הזמן, כל השעות שלו עובד. ומה שהדבר הזה גורם, הוא גורם לאנשים להיות הרבה הרבה יותר יעילים. כי הם יודעים ש... יש לי את המטרות שלי, יש לי את היעדים שלי, אני צריך לתת את התוצרים בזמן שאני צריך לתת אותם, ולכן אני צריך את הארבע שעות, חמש שעות, עשר שעות ביום להקדיש לדבר הזה, שבוע, אבל בשבוע אחרי זה אני יודע שאני טיפה פחות מוספוא, אז אני אתן את הזמן שלי למקום אחר. אני חושבת שזה... אפקטיביות מרבית. בדיוק, אני חושבת שזה זה, זה אתגר מאוד לא פשוט, גם לא למי ש... לוקח את עצמו על עצמו את האחריות הזאת, וגם לא למי שמנהל את הדבר את הזה. את הדבר הזה, במיוחד שגם יכולים להיות מקומות של, את יודעת, חברות שמתחרות אחת בשנייה, ואתה נמצא בכמה מקומות, יש פה יש כן, פה בהיבטים. כן, אבל זה כבר עניין של אינטגריטי. נכון, מסכימה. וזה גם צריך להיות, כמובן, הכל על השולחן, יש פה עניין מאוד של שקיפות. שקיפות מלאה. Uh, ואני גם אגיד משהו נוסף, שאנחנו בטח גם ניגע בזה עוד מעט, אבל היום, עם הכלים של היום, ועם הקו-פיילוטים שיש, אפשר לעשות הרבה יותר דברים. זה מאפשר לבן אדם להכפיל את עצמו, uh, ובעצם את ה שהוא כנראה הרבה יותר גדול ממה שהיה לו בעבר. אז האמת שאם כבר uh, אמרת להכפיל, את באמת חושבת שאנשים יכולים ממש להכפיל את עצמם? כולנו יודעים שהיום uh, באמצעות ה-Gen.AI וכל הכלים, uh, שקיימים היום ובעיקר צברו תאוצה בשנה וחצי האחרונות, יש לזה משמעות באמת שזה מסייע ומזרז תהליכים. אבל להכפיל? ממש להכפיל? אני חושבת שזה עוד לא שם. Okay. בטח לא עם המגבלות שיש היום לכלים. ובטח תלוי בשפת עובדת וכולי, לא, אנגלית זה כמעט 100%, אבל כל השפות האחרות עדיין לא ב-100% מכוסות, אבל לא משנה, אני אומרת, זה, זה עוד לא שם, הכלים עדיין במוד ניסוי, ניסוי יחד עם זאת, אני חושבת שיש בעיקר משימות רפטטיביות שחוזרות על עצמם, שאפשר להעביר אותם לכלי אוטומציה. עכשיו, גם היום, אם תסתכלי חבר, בחברות גדולות, כבר יש RPA ונכנסו המון טכנולוגיות של אוטומציה, שהן יחסית כבר מיושנות לעומת מה שהכלים החדשים ברור. עושים, אבל עדיין התפיסה של מה שאני לא צריך לעשות בצורה ידנית, אני אעשה אותו בצורה מכנית, היא קיימת, זה לא חדש. נכון. מה שחדש זה בעצם ההאצה והיכולת לנתח כמויות הרבה הרבה יותר גדולות של מידע. ושל דברים שצריך לעשות, ו, ובעצם כל הכלי הזה, כששואלים אותי למה ג'ן AI ולמה בכלל זה משהו שהוא מעניין, הרי יש AI כבר מלא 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 נכון, שנים. נכון. אני חושבת שזה בעיקר המהירות, כי כל השאר מאוד בעייתי. יש המון המון מגבלות לכלים האלה והמון סיכונים. זה גם אמירות וגם חשיפה לדאטה של כל כך הרבה ארגונים, כי בסוף זה עובד על, באמת על דאטה רחב לחלוטין נכון. ועל ידע שכבר נצבר לחלוטין. אנחנו עוד נחזור לנושא של AI ברשותך. מה שרציתי גם לשאול זה באמת, אם אפרופו אנחנו מדברים על זה שיש לך ניסיון בינלאומי גם, ובטח בעולמות הפינטק והפיננסים, ישראל, בהשוואה למדינות אחרות לטריטוריות אחרות, מבחינה טכנולוגית, לדעתך, היא נמצאת בחזית הטכנולוגית, היא נמצאת מאחורי טריטוריות אחרות, איפה, ואיך טריטוריות אחרות באמת בעולמות האלה הספציפיים? אז תראי, אני אגיד, אני אדבר על הפינטק בעיקר, אוקיי כי התעשייה הזאת בעצם עוברת מהפכות. בכלל התעשייה הפיננסית היא לדעתי במהפכה הרביעית שלה. אני זוכרת שכשרק התחלנו את עולם הדיגיטל בפיננסים, בבנק, זה היה בסביבות 2008, כשאז יצא בעצם האייפון, ו... ולדעתי ב-2008 השקנו את האתר הראשון בישראל ב... של בנק לאומי, אתר אינטרנט, שעוד לא היה בכלל אפליקציה. Okay. ואפליקציה הושקעה כמה שנים אחר כך, אבל אני אומרת, כשאז אמרנו, וואו, יש פה מהפכה. זאת אומרת, באמת זו הייתה המהפכה הראשונה. המהפכה השנייה של התעשייה הייתה כשנכנסו הפינטקים לתוך התעשייה הזאת, שזה היה בסביבות 2011 באזור הזה, ואז בעצם, קצת לפני 2011 אפילו, אבל אז זה היה באזור ה-UI וה-UX, ולהביא חוויית לקוח אחרת, כי בעצם הפינטקים החליטו שהם לא מקבלים את השירותים הפיננסיים בצורה המיטבית, שלקוחות צריכים לקבל את זה בצורה אחרת, והם אמרו, אנחנו רוצים לשנות את התעשייה הפיננסית. ואז בעצם הבנקים חשבו שהפינטקים הם בכלל מתחרים שלהם, לא משנה שאחרי זה הם נהיה שותפים שלהם, אבל זה כבר לא משנה, והמהפכה השלישית הייתה בעצם בכל הטכנולוגיות של של, של קצת ללכת יותר למידלוויר, לבק שהפינטקים הביאו, ואנחנו היום במהפכה הרביעית, שזה באמת עולמות ה-AI וכל האינפרסטרקצ'ר, התשתיות, ורואים את הפינטקים שם. ולשאלתך, אני חושבת שבישראל אנחנו... מאוד מתקדמים מבחינה טכנולוגית. אנחנו הלכנו אחורה כמובן בגלל המלחמה, רמת ההשקעות ירדה מן הסתם בארץ, ובכלל או קצת לפני, וזה משפיע על התעשייה. ואני חושבת שבדוחות הבינלאומיים כבר רואים שבעצם פחות מסקרים את ישראל כאיזשהו האב טכנולוגי, אבל אנחנו לא איבדנו את המקום שלנו. אני חושבת שיש פה יכולת מאוד טובה להביא טכנולוגיות. ולייצר דברים חדשים. אנחנו מאוד מאוד טובים ברעיונאות, מה שנקרא, ולהבין בעצם... יזמות. יזמות, רעיונאות, להבין את הבעיה בתוך השוק. תמיד, לאורך השנים, היינו קצת פחות טובים בשלב הבא, שזה בעצם לנהל ולהביא דליברי, אבל יש גם הרבה מאוד חברות שהצליחו שם. אני דווקא חולקת אלייך, אני חושבת שלא סתם הגדירו את ישראל כסטארט-אפ ניישן. זה נכון שיש רעיונות מדהימים. אני כן חושבת שבלא מעט מקומות יש ביטוי מאוד משמעותי גם לדברים שמימשנו, ומה שאנחנו קוראים אור לגויים, אבל אני מסכימה שיש שינוי בגלל חוסר בהשקעות, אני לא בטוחה שזה מה שיפסיק את הצעת הטכנולוגיה, אבל זה בהחלט... אני לא חושבת בכלל, בכלל, אני חושבת שלהפך. אני חושבת שהמלחמה, עם כל הקושי שהיא מביאה, ובאמת הכסף פחות זורם, שאגב זו מגמה עולמית, אבל פה מרגישים את זה קצת יותר. נכון. אני חושבת שהיא הביאה גם הרבה מאוד דרייב לעשות דברים אחרת. לקח זמן. בטח הזדמנות לסקטורים מסוימים כמו הסקטורים הביטחוניים. לגמרי, לגמרי. ואחרים, שבאמת זה האיץ, לא נעים לומר. והלוואי וזה לא היה קורה, אבל בהחלט שם, הם נדרשו להביא פתרונות מאוד מאוד מתקדמים טכנולוגיים. נכון. וגם הביאו, אגב. והביאו, בוודאי. מדהים. באמת, מה ש... אני חושבת שכשאנחנו ביחד זה... כשאנחנו מאוחדים, זה אי כוח לחלוטין. אי לחלפים. אפשר עלינו. זה... לגמרי, לגמרי, אני מסכימה איתך. אז אם אני מבינה את מה שציינת כרגע, שישראל היא בהחלט גורם משפיע מהבחינה הזאת של פינטק ופיננסים, בעולם בהחלט יש לו השפעה ביחס לאחרים. האמת שבוא ניקח, אם אני מסתכלת על הפינטק, את פאפאיה ואת פיוניר וחברות אחרות. חברות מאוד גדולות. חברות דוגמא. מאוד גדולות, בינלאומיות. אני בהחלט מסכימה עם זה שיש להם פריסה רחבה בעולם, ובהחלט הביאו לידי ביטוי גם רפיד ואחרות, אז בהחלט יש לא מעט דוגמאות. ואם נסתכל באמת על השוק הבנקאות פה בישראל, גם בנקים כמו בנק הפועלים שהזכרת, במקרה אני מכירה אותו היטב, אז יש באמת אה, עשרות פרויקטים בשנה אה, בעולמות של מודרניזציה ודיגיטל טרנספורמיישן והבנקים הדיגיטליים שיצאו, אה, בהחלט זה לאט לאט זה, זה בעיניי זה פחות ממה שקורה בסקטורים אחרים עדיין, אה, אבל יש התקדמות מאוד מאוד אה, משמעותית. תראי, בסוף אנחנו שוק קטן. ואחד נכון. ה... האתגרים של הפינטק בישראל, לאורך שנים רבות, היה שהרבה מאוד פינטק יוצאים מכאן, אבל השוק עצמו סובל מעיכוב. באימוץ טכנולוגיות, כי בעצם כולם רצים החוצה לארצות הברית, לאירופה, לנסות את הטכנולוגיות שלהם במקום אחר. כשלא הסתכלו על ישראל, גם ברמת הרגולציה שהייתה קשה, ועכשיו נעשים המון המון מהלכים בשביל לשפר את זה. גם כי השוק בפוטנציאל שלו הוא יחסית שוק קטן, וגם כי חברות שהחליטו שהן הולכות לעשות את הבטא שלהן, פה בארץ בכל זאת, בסוף גילו שכשהן מגיעים לחו"ל, זה פחות משמעותי. להגיד, אוקיי, עשיתי, עש... סליחה, לא מתכוונת לפגוע באף אחד, אבל עשיתי, עשיתי POC עם בנק הפועלים. זה פחות משהו שהוא משמעותי מבחינת בנקים, בנקי ענק בחו"ל. כי בנק הפועלים נחשב בעצם, אם מסתכלים רגע ברמת הגודל, אז הוא נחשב בעצם בין טיר 2 לטיר 3 בבנקים. בעולם. אז, בעוד בעוד בעולם, בעוד בעוד. בעולם, כן, כמובן, כמובן. נחשב גדול ואז החבר. החברות פינטק שצמחו פה, ובאמת יש... בערך 500 חברות, כן? זה לא, זה לא מעט בכלל, זו תעשייה מטורפת שגם הייתה נכון. וגם עוד קורית. קצת נסגרו וקצת נפתחות מחדש, אז, אז יש איזשהו איזון. אבל החברות שצמחו פה, רוב החברות הלכו החוצה. עכשיו זה קצת משתנה כי הרגולציה קצת משתנה, יש רגולציה תשלומים חדשה, יש עידוד מאוד מאוד גדול של חברות לעבוד פה בארץ. אז אני מקווה מאוד לראות פה יותר ויותר יוזמות מקומיות, ורואים את זה כבר. אבל, אבל אין ספק שבסוף יש פה תעשייה מאוד מאוד רחבה של חברות, רובן לא עובדות בארץ. זה... תראי, אני, את מסתכלת על חברות הפינטק שלא של עובדות בארץ, מן הסתם, אבל מבחינת הבנקים אני חייבת לומר שיצא לי לפגוש לא מעט מראשי הבנקאות פה בישראל. שהרבה הרבה מהידע שהם מכירים בתוך הבנקים, אבל גם שהם מעבירים, זה גם ידע שהוא מול בנקאות בעולם. יש, להבדיל מהעבר, יש המון שיח <ש> עם <ש> בנקים <ש> גדולים בעולם, ו-sharing knowledge לגבי תהליכים שעושים. יש יוזמות מדהימות של בנקים פה בישראל שאני מכירה אפילו מבחינת כלים. אני לא רוצה לציין כרגע, כל אחד באזור שלו. Uh, אז דווקא אני רואה מאוד מאוד התקדמות בהקשר הזה, גם בהיבט העולמי, גם אם זה בנקים מקומיים, uh, שזה מאוד משמח אותי, uh, כמי שנמצאת בתעשייה הזו 25 חלוטין. שנה. חלוטין. Uh, לגמרי. Uh, אז דיברנו על התפקיד שלך uh, באמדוקס, ביחס לכל מה שתיארת כרגע, לגבי uh, שוק השירותים הפיננסיים גם פה בישראל. Uh, מה המשמעות של התפקיד הזה פה באמדוקס? ו... מה המטרה המשמעותית? אז תראי, אמדוקס הגדירה לפני כמה שנים, אני מניחה שכולם מכירים את אמדוקס בשוק הטלקו, באמת, אחת מחברות ההייטק המובילות פה בישראל, 30 אלף עובדים בכל העולם, אין מה להרחיב בעולם של הטלקו, באמת, הם שולטים כמעט, מעל 90 אחוז מהשוק. במערכות שלהם, ולפני מספר שנים הם החליטו שהם הם מחפשים את, ה, את סקטור הבא שאליו הם ייכנסו, ובעצם יעשו את אותה מהפכה שהם עשו בטלקו בשוק אחר, ואחרי הרבה מחשבה הם הגיעו למסקנה שזה יהיה השוק הפיננסי, ולמעשה מה שאנחנו מנסים לבנות, זה, או כבר בנינו, הם כבר עובדים עם הפיננסים כבר הרבה כן. מאוד שנים, אגב, יש להם עבודה עם בנקים מאוד גדולים בעולם, כבר למעלה מ-20 שנה, אבל אנחנו באמת, באמת ממשיכים, או מפתחים את מה שהתחילו לעשות דאז, לבנות הצעת ערך מאוד משמעותית ודיסרפטיב לתוך השוק הפיננסי. ואחד ממוצרי הדגל שלנו, הוא נקרא Producted Pricing Catalog, זה בעצם מוצר שמאפשר לבנקים איזושהי שכבת אמצע, ניתוק, ניתוק אולי זו מילה חזקה, אבל להוריד את התלות של הביזנס בטכנולוגיה, שהרבה מאוד, מאוד זמן זה מאוד מאוד מתסכל, בתור מי שישבה בביזנס וגם ישבה בטכנולוגיה, אגב זה מתסכל <laughs> את שני הצדדים. Uh, שאנחנו חולמים על משהו ואז אנחנו מקבלים תג uh, זמן, אני לא מדברת על מחיר של כמה שנים, uh, אפרופו למה עזבתי, אבל uh, uh, בעצם המוצר הזה יוצר איזשהו uh, איזון. בין הצרכים העסקיים לבין הצרכים הטכנולוגיים ומשחרר את התלות של שני הצדדים אחד בשני ואם אני היום יושבת בסתם דוגמה סקטור אשראי בתוך הבנק ואני חולמת מחר לעשות איזשהו מבצע מטורף רק לסגמנט מאוד מאוד ספציפי של סטודנטים שעכשיו גם חזרו ממילואים אז תוך באמת כמה ימים אפשר להעלות מוצר חדש בבנק ש שמאפשר בעצם את המבצע הזה זה מאוד משמעותי בשוק הפיננסי, מי שמכיר מהשוק יודע כמה זה משמעותי וכמה זה כאב שקיים בתוך השוק, אז זה אחד הדברים. בכלל, גם בעיקר בשוק הפיננסי, אבל גם בשווקים אחרים, כל הנושא נכון, של כ... time to market הוא מאוד משמעותי לחלוטין, בסוף ברור. בסוף ארגונים גדולים, ככל שהם צומחים יותר, ואגב, גם סטארט-אפים שהיו קטנים וצומחים וגודלים, בסוף הגודל הוא, יש יתרון לגודל קטן ויש יתרון לגודל גדול, כל דבר מגיע עם היתרונות שלו, אבל בסוף... ארגונים גדולים מייצרים איזושהי אה, אה, תלות בטכנולוגיה שהיא ו, ואני נזהרת להגיד אבל זה סחבת כי את באמת ככל שהטכנולוגיה יותר אה, מיושנת והבנקים יושבים על טכנולוגיות גם חדשות אבל גם מאוד מאוד מיושנות יותר קשה לעשות שינוי ו, ובעצם אה, זיהינו את הצורך הזה אה, שקיים בשוק ואמדוקס <coughs> אגב זה גם נגזר משוק הטלקו, זאת אומרת, מה שקרה בטלקו זה שלמשך 40 שנה שהחברה קיימת היא צמחה עם השוק והיא עשתה את כל הטרנספורמציה הזאת בתוך השוק של הטלקו. ויש הרבה מאוד דברים שהם מקבילים בין שני הסקטורים שני האלה. וללמוד ממה שהם עשו בתוך התעשייה של הטלקו ובעצם לעשות איזשהו, איזושהי התאמה לתעשייה של הפיננסים ומכאן זה הגיע. התפקיד שלי זה בעצם להוביל את, את החשיבה האסטרטגית של, של החטיבה, הוקמה חטיבה של שירותים פיננסיים, חטיבה שעובדת בכל העולם, אנחנו עובדים גם עם בנקים בכל העולם, יש כבר למעלה מ-50 בנקים שעובדים עם, עם הטכנולוגיות של אמדוקס, ובכלל עם השירותים שלנו, זה, חבר, זה גם חברת שירותים. אז זה גם להיות אחראית על האסטרטגיה ואיך רואים את הדברים קדימה, גם בעצם על ה-go-to-market או על הפיתוח העסקי, בעצם איך אני עכשיו מנגיש את המוצרים של אמדוקס או של מה שאנחנו מביאים לשוק הפיננסי, שזה בעצם לייצג את הלקוח, כי אני באה מהבנקאות, מה-hardcore של הבנקים. אז שקראת בעצם, שני הצדדים כן, למעשה, אוקיי? כן, בדיוק. Okay. ואז זה להגיד בעצם מה הלקוחות מצפים לשמוע. אפילו, אפילו בשפה, בטרמינולוגיה של... פה מדברים על בילינג, אבל פה זה בכלל מונח אחר, וכאילו דברים שהם מאוד מאוד בסיסיים. וגם על השותפויות, שזה בעצם להביא שותפים, לייצר go to market משותף, איזשהו joint venture, או מוצרים חדשים שכל אחד מביא מהערך שלו לתוך השולחן, וזה, אני חושבת שזה סופר מעניין. לגמרי לגמרי. אמרת מקודם ככה משפט שהטכנולוגיה גם יכולה לעכב, ואני דווקא באה ממקום, כמי את קוד ועליו, Uh, מאוד מאמינה uh, שחווה, שבסופו של דבר יש, uh, הטכנולוגיה אמורה להאיץ תהליכים, סכימה. לא לעכב תהליכים. Uh, אני מניחה שהתכוונת לאזורים הישנים בבנקים, שזה באמת, uh, שהבנו על טכנולוגיות ישנות, uh, ועדיין יש שם דאטה מאוד מאוד רחב, שאתה לא יכול לעשות את זה ביום אחד רגע לשנות, אלא אתה צריך לבנות את זה בצורה מאוד מאוד uh, נכונה, עם שימוש ב... לא לזרוק את הדאטה הקודם, אלא... לבנות עליו את המודרניזציה, מה שאנחנו קוראים לו מודרניזציה. אבל אני באה ממקומות שאני רואה ומכירה כמה הטכנולוגיה יש לה השפעה מאוד כבירה על האצת תהליכים ועל זה שאתה יכול להיות מוביל בתחום שלך. חד משמעית. היא כלי שרת בהקשר הזה לחלוטין. ואני באמת אומרת, דווקא מה שהזכרת כרגע, שאם אנחנו מדברים על ההצעה טכנולוגית בעולם הזה של הפיננסים, אני מגיעה רגע, ספציפית יש הרבה דברים, אבל אני רגע אגע דווקא בנושא של ג'ן איי, כי כמו שאמרת, AI היה קיים כבר למעלה מעשר שנים, אבל ג'ן איי בשנה וחצי צבר תאוצה מאוד רחבה. האם זה משהו שכבר היום לדעתך מותמך חזק בתום, בתחום הפיננסים, ואיך את רואה את זה בעתיד? אז אני אגיד, קודם כל מי שמדבר איתי ביום יום, אה, כנראה מבין איפה הפשן שלי נמצא, כי אני חושבת שאין היום בנק בעולם שלא מסתכל על הדבר הזה. עכשיו כשמסתכלים על AI בתוך הפיננסים אגב, בבנקאות, אה, אני חושבת באמת שיותר מ-10 שנים או 11 שנים מנסים לפצח את זה. עכשיו, הסיבה שהבנקים אגב, בכל מיני מחקרים וחברות מחקר וכולי, מציינים את הבנקים כתעשייה השנייה בחשיבותה בגודליה. לעשות מהפך, גם בגודלה כן. וגם בחשיבותה לעשות מהפך כן. uh, של, של הג'ן gen AI בתוך התעשייה. Uh, והסיבה היא כי אני חושבת שכל ה-AI בבנקאות הוא לא מפוצח. ואני שומעת את זה אגב לא רק בארץ, גם בחו"ל, uh, בעיקר בחו"ל, ויש... קושי מאוד גדול לבנקים לנתח את כמויות המידע שיש להם. הם רוצים לעשות את זה, הם מדברים על זה, חולמים על זה. הם יודעים בדיוק מה רוצים אגב להגיע, הם אפילו אומרים, אם אני הייתי לקוח, מה אני הייתי רוצה לראות מהבנק שלי, איזה תובנות, איזה כלים, מה אני רוצה שיהיה, ולא מסוגלים לעשות את זה. וזה פשוט גורף לכל העולם. אין שיחה אחת עם בנק בעולם, גדול או קטן ככל שיהיו, שהנושא הזה הוא לא משותף. ומה שהג'ן gen עשה, אני חושבת, קודם כל הוא שם את זה על השולחן. ובעצם בפרץ של היכולות שהוא הביא איתו, שאגב, בהתחלה זה בכלל יכולות פרסונליות. זאת אומרת, אם אנחנו רגע מסתכלים איפה התחלנו בנובמבר, לפני שנה וקצת, ב-22, מה שהג'ן איי בעצם סיפק, זה בסך הכל... מיני מנוע חיפוש שלי, או מין, uh, עוד פעם, איזשהו בוט שאני מדברת איתו, ואני שואלת אותו שאלות, והוא עונה לי בחזרה. שזה פרסונלי לעצמי. אם אני הייתי רוצה לכתוב, נגיד, אימייל, והייתי פונה ל-Gני או ל-Chat GPT שיעזור לי, אז הוא היה מנסח לי את המייל. לחלוטין. לגמרי קונברסיישנה, לגמרי איזשהו משהו שיחתי, אבל בשפה שלא הכרנו עד אז. זאת אומרת, בשפה שהיא לגמרי שפה בין בני אדם, ולא שפת מכונה. שאגב, גם אם תסתכלי היום על כל הבנקים שיש להם בוטים, וכמעט לכולם יש בוט, צ'טבוטים, נכון. זה צ'טבוטים שהם מהדור הקודם, שזה נקרא צ'טבוטים שמבוססים היררכיית מידע, ובעצם כל הבנקים צריכים לעשות עבודת הכנה, אני זוכרת אפילו עליי, מאוד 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 ארוכה לבנות את העץ החלטות של הבוט. וזה אומר שאם אני עכשיו מבק... פונה לצ'טבוט באתר של הבנק, לא משנה איזה בנק, כמעט כל הבנקים בעולם, אני מבקשת, אני אומרת היי, אז אני מקבלת בחזרה תשובה. קודם כל תבחרי איזה מספר את רוצה, שזה בעצם לקחו את ה-IVR של ה-call center ותרגמו אותו לתוך הוואטסאפ, <אח> במקרה הטוב כן. זה וואטסאפ, במקרה הלא טוב זה באתר, אבל, אבל במקרה הטוב זה וואטסאפ, ואז בעצם הגן AI הביא משהו אחר, הוא אמר, אני אומרת היי, ואז הוא שואל אותי, מה שלומך? הוא לא, הוא מנהל שיחה כמו בן אדם. וה... אני חושבת שהשינוי שזה מביא לתוך השוק של הפיננסים, הוא היכולת של הבנק לגשר על איזשהו פער בשפה בין הבנק לבין הלקוח. היום הלקוחות מצפים מהבנק שלהם להכיר אותם טוב יותר, מה לדעת מה הם רוצים. מה ההרגלים שלהם, הצרכים לחזות שלהם. לחזות בעצם טוב יותר את מה שהם רוצים מחר, ולתת להם מענה טוב יותר לצרכים שלהם. ואגב, לדעתי גם לקוחות לא רוצים לשמור מהבנק שלהם בכלל. זאת אומרת, כמה שפחות אינטראקציה, כמה שיותר מהיר, ככה יותר טוב. תלוי דור, וזה ברור, נכון. כאילו יש דורות שכן, יש דורות שכו, שלא, אבל זה כבר אה, שיחה אחרת. אבל, אבל רגע אני מסתכלת על הדור הממוצע, בסדר? גם אנחנו אפילו בגילנו, ואנשים שהם עסוקים, וגם הדור הצעיר, הם לא כל כך יודעים מה זה לדבר עם בנק. ואני חושבת שפה יש איזשהו פער שמקבל מענה. כי ברגע שמנגישים בעצם בשפה יותר אנושית, את מה, את השירותים של הבנק, ואם מחר הבת שלי תפנה לבנק שלה ותבקש הלוואה, נניח, והבנק יגיד לה רגע, אבל בואי רגע נדבר, מה... את עושה ביום-יום, מה הצרכים שלך, הוא יקבל את כל המידע שהוא צריך, אבל לא דרך איזשהו משהו מאוד מכני, כן. ומוגדר מראש, אז יש פה איזושהי אה, אה, קרבה הרבה יותר אה, גדולה. זה אה, מקום אחד. מקום שני, אני חושבת שהג'ן gen AI יבוא לידי ביטוי באמת בניתוח של המון המון דטאות, שעד היום זה היה מוגבל, אה, ואני מדברת על עולמות הפרוד והנושא של הניהול סיכונים. Uh, ורואים את זה גם בעולם. Uh, הרבה מאוד בנקים אגב כבר עושים ניסויים. Uh, ראיתי כמה POCים מאוד מעניינים בסינגפור, uh, בנק שנקרא OCBC, הם כבר העלו לדעתי ארבע או חמש יוזמות כבר לפרודקשן של ניתוח מסמכים, של uh, הם שמו uh, פונקציונליות שנקראת ווינגמן uh, למפתחים שלהם, שבעצם הם אמרו, אני, אני uh, בסינגפור יש בעיה קשה של כוח אדם מקצועי uh, טכנולוגי. ואז אמרו, אני ככה יכול להכשיר בעצם ג'וניורים לעולמות הפיתוח בצורה הרבה יותר מהירה. אז הם ממש פיתחו אה, מין ווינגמן כזה, וה, והם מאפשרים למפתחים שלהם להשתמש ביכולות של ג'ן AI, של, של, של ChatGPT במקרה הזה, וממש לעזר בהם לפיתוח, אה, שזה קצת מפחיד, אבל זה, זה קיים גברי, בעולם. אני, אז אני רוצה לשאול אותך שאלות בהקשר של מה שהעלית כרגע. אחד, דיברת על, באמת על הנגשה אה, של... אה, Eh, מידע, ידע, צרכים ברמה האישית לכל מידע, מה שאנחנו קוראים לו פרסונליזציה שמאוד קיים כבר בתחומים אחרים ויש התקדמות מאוד גדולה בתחום הרפואי ובתחומים וב, אחרים. ואת אומרת שזה מתחיל קצת ב, בעולם הפיננסי, אז האם את באמת רואה את ה-Gen עושה מהפכה בעולם הפיננסי, בעולם הזה של פרסונליזציה והתאמה אישית, כמו שקורה בתחומים אחרים? ולהערכתך, שוב, אנחנו לא נביאות, אבל להערכתך, כפי את השוק הזה, האם את חושבת שזה יקרה בחמש או עשר שנים הקרובות? זו שאלה אחת שאני שואלת. אולי, אולי נתחיל בתשובה על זה ואז אני אגיע לשאלה השנייה. אני חושבת שכן. אני חושבת שיש קושי בבנקים לנהל את הסיכון של ג'ן איי, שמגיע עם ג'ן איי, עדיין. זה ישתנה, לאט רגולציות, לאט. רגולציות, זו הייתה השנייה הרגולציות, הגולציות, של גם אירה, אה, ככל אגב שייכנסו רגולציות לתוך הדבר הזה, וכבר יש, אה, בכל מיני מקומות בעולם, וגם אה, גם באירופה, גם בסינגפור, יש כמה רגולטורים שכבר הרימו את הכפפה, אה, וגם בישראל מתחילים לדבר על זה, אה, אבל ככל שיהיו רגולציות בנושא הזה, אז באמת לבנקים יהיה קצת יותר קל לאמץ, וגם ככל שהטכנולוגיה תתקדם, אז יהיה פחות, אה, מה שנקרא, הלוקיניישן, פחות... אש, אשלייתיות של התשובות ויהיה יותר אמינות של המידע ואז אני חושבת שתגיע הקפיצה הבאה. זה אומר שבעולמות הפרסונליזציה, בסוף יש פה שני כיוונים, יש את הכיוון שבעצם מדבר עם הלקוח הסופי ויש את הכיוון שמנתח את המידע. בניתוח המידע בוודאות זה יביא קפיצה מה... מהסיבה הפשוטה שזה פשוט מסוגל לנתח כמויות אדירות אדירות לגמרי. של מידע. יש פה עניין של עלויות וכולי, אבל כבר יש, כבר יש גם פתרונות לזה. מהכיוון של הלקוחות, אז שם, כמובן, בסוף זה איך מנגישים את הניתוח הזה של הכלי ללקוחות, ואני חושבת שככל שהתשובות יהיו מדויקות יותר, אז בסוף הלקוחות, גם בצד שלהם יקבלו בעצם מענה טוב יותר, ושוב, השפה היא שפה מאוד מונגשת. אז אני לחלוטין חושבת ש... אני לא יודעת, ייקח זמן, שאלת פרק זמן, אני חושבת שחמש שנים, לא עשר. בניגוד לטכנולוגיות אחרות אגב, פשוט כי היום ראיתי בבוקר, סליחה שאני קופצת רגע בקונוטציה, אבל זה פשוט יזכיר לי, היום ראיתי בבוקר תמונה, נכון, יש את כל המפות האלה של התעשייה, כל תעשייה יש את האזורים שלה, וכל החברות, כל הלוגוים שעובדים בתוך התעשייה הזאת. אלפיים וארבע חברות, רק בתחום ה ML ודאטה, ב... אני חושבת שזה היה בארצות הברית. כאילו, זה מטורף כל יום, אי אפשר אפילו להכניס את זה לדף את אחד. לגמרי. זה פשוט לא נורמלי. ולכן, אני חושבת ש... ש... שזה כן משהו שיתפוס תאוצה, או תופס תאוצה כבר. אז זה לא טרנד מבחינתך. לא, אני חד משמעית חושבת שזה לא טרנד. אני חושבת שגם היכולות שזה מביא, קל להישאר, כי... יש משהו בשינוי של ההתנהגות שלנו, ואגב, אני גם מלמדת סטודנטים, וכשאני אה, לימדתי את הקורס שלי אה, בסמסטר הראשון, זה היה לפני אה, שנה וקצת, שאז, את יודעת, רק בנובמבר נגיד נכנס לצ'אט ג'י פי ואני לימדתי נגיד במרץ, וזה עוד לא כל כך ידעו, ולא זה, הבאתי שיעור של ג'ן איי איי לכיתה, הם, הסטודנטים היו בהלם, כי המרצים אמרו להם שאסור להם להשתמש בזה, ואני אמרתי, אם אתם לא משתמשים בזה, זה לא, זה, זה לא עובר, כאילו אתם חייבים רגע להתנסות עם הטכנולוגיה, יכול להיות שתחליטו שלא, כל דבר צריך להיבדק, אני אבדוק טוב טוב את התשובות, לראות שבאמת המחקרים הם ולידיים וכולי, אבל זה שם, וזה שם כדי להישאר. אז אפרופו אה, העולמות האקדמיים, העולמות הלימודיים, יש שטוענים אה, שהשימוש בג'ן-איי לסטודנטים ובכלל לתלמידים, אפילו ל, אה, לילדים שלנו אה, בגילאים, אה, בבתי בבת ספר. השימוש ב-GenAI בעצם מגביל את, את האופן הלימוד שלה, של אנשים. איך את חושבת, מה דעתך בנושא הזה? תראי, בסוף, זה, זה, זה אותו דבר כמו שראיתי איזשהו פוסט של איזה מנכ״ל שאומר, אני מאוד מתלבט, האם, סגרתי את כל היכולות לי, לי, לעבוד עם-GenAI לעובדים שלי, ועכשיו אני חושב לפתוח אותם קצת, מה לעשות? ואני אומרת, בסוף זה עניין של ניהול. נכון, זה מאוד טריקי, מייצר תלות מאוד גדולה ובאיזשהו מקום זה כן מנוון את החשיבה שלנו, אלא אם כן, אנחנו במודע יודעים שבסוף זה מחייב בקרה. ועדיין אנחנו נמצאים בשלב שצריך man in the middle, כאילו זה, זה עוד לא, או human in the middle, זה עוד לא משהו שהוא straight forward. עכשיו, אם תראי טקסט שכתב chat וטקסט שכותב בן אדם, זה טקסטים שונים. את, אפשר לזהות בקלות שהבוט כתב את זה ולא בן אדם, כי א', הוא נורא מעצים, כל הזמן נורא אפי אפי <laughs> כזה, והכול נורא ורוד, והוא נורא נורא גדול, הכל נורא נורא גדול, אבל יש דרכים גם להתגבר על זה, אגב, נותנים לו פרומפטים או... מאוד מדויקים, ו, אה, אבל אני חושבת שזה כן משהו שהוא מנו, מנוון אותנו במידה מסוימת, אלא אם כן את אומרת לעצמך, אני חייבת לעבור על זה, אני חייבת לקרוא את זה, אני חייבת לוודא, כמו, כמו לבדוק בחינה. תראי, זו שאלה, אני לא בטוחה שיש לי תשובה חד משמעית, אבל אני חושבת שבסוף זה כאן, ואי אפשר להתעלם מזה. עכשיו, אם you can beat them, join them. Join כאילו. אז, למה, אז למה, למה להילחם בכל הדברים האלה, שבסוף זה כלים ש, שאפשר לעבוד איתם, וכנראה שהם גם יצמיחו אותנו קדימה, אם נשתמש בהם בתבונה. אז האם את חושבת שאותם כלים, זו שאלת השאלות שאני שואלת בכל פודקאסט שלי, בעקבות כל הנושא של ג'ן איי, האם הם יחליפו בני אדם, אם זה מתכנתים, אם זה בתחום הבנקאות, בנקאים, בכל תחום, את חושבת שזה יחליף בני אדם או יצמצם? אני בטוחה שאם תשאלי את אילון מאסק, הוא יגיד שכן. הוא כבר עושה. אני לא בטוחה דרך אגב. לא בטוחה? לא. לא יודעת, הוא כבר הביא את הבן אדם שיושב לידינו, אבל זה מאוד מפחיד. אגב, מאוד מאוד מפחיד, זו שאלת השאלות. אני לא חושבת שהוא יחליף בן אדם. יש סרטים שאומרים שכן, שמראים שכן. אני אגב חושבת שסרטים... למרות שכל הסרטים שהיו לפני, הסרטי מדע בדיוני שהיו לפני עשר, עשר שנים וחמש שנים, ממש קורים עכשיו. קורים, כאן ועכשיו, אני כן. אני לא רואה, אגב, סרטים שהם מציגים את העתיד כמו שהם היו, שהציגו את העתיד שלנו. כן. זה קטע, אבל אני חושבת שהם יהיו מאיצים של הבני אדם. זאת אומרת, זה יהיה... הם, י, הם יעשו אותנו בטר מי. מה שנקרא, הם לא, אני לא חושבת שהם יחליפו אותנו, כי בסוף הרגש, מאוד מאוד קשה להגיע למצב שיש רגש. למרות אגב, שאם את תגידי לצ'אט GPT שאת כועסת עליו, אז הוא יכעס בחזרה, הוא, הוא יעלב. ברור. כי, אה, כי... עדיין. זה, זה, אין אבל... אין לו מימד אנושי, בואו. כן, אה, כן. לגמרי. אה, קודם כל, אני, אני באופן אישי חושבת כמוך, שזה לא יחלף בני אדם, זה רק ישפר את הסקילסט של אנשים, וזה מקד אותם בדברים שהם צריכים להתעסק בהם. Uh, גם את יודעת לכתוב משהו היום uh, אתה צריך לכתוב כמה, כמה וכמה פרומפטים ולא מעטים כמובן שזה ישתפר בעתיד uh, אבל אתה צריך לאפיין לו כדי שיכתוב לך את הנוסח המתאים ואת ה... אז לחלוטין אני חושבת שזה רק סקילסט uh, שיכול לשפר אותנו כבני אדם ולסייע לנו בעבודה ולעשות באמת את הדברים uh, להתמקד בדברים החשובים. Uh, מסמלים שאנחנו צריכים להתקדם וואו uh, אז אני אתקדם לעוד לא שאלות <laughs> uh, עובר מאוד מהר אני יודעת הכי כיף. שאלה שאני באמת רוצה לשאול ולפני שאני אגיע לעוד שאלות אחרות לגבי עולם הנשים והפיננסים mm. והטכנולוגיה השילוב הזה אבל אני רוצה לשאול רגע האם לדעתך קיים או יהיה קיים פער בין מה שהבנק רוצה להשיג לבין מה שהלקוח מעוניין בו אפרופו התאמה של צרכים? קודם כל היום קיים פער זה ברור אחרת כולנו היינו מאוד מאוד שמחים עם הבנק שלנו, ואומנם אנשים לא עוזבים את הבנק, אבל אחוז מאוד מאוד קטן עובר בנקים, בכל העולם אגב, אבל... אבל קיים פער, בסוף את אומרת, הבנקאי שלי זה לא מי שאני מדברת איתו, או רוצה לדבר איתו, ביום-יום שלי. אני אתן לך דוגמה שאולי תמחיש את הפער הזה. זה עדיין קיים, אני מקווה שזה ישתפר בעתיד, אבל... די מזמן עשינו איזשהו תהליך באחד הבנקים של uh, הבנה יותר טובה של הלקוחות וכחלק מהתהליך הזמנו לקוחות לדבר איתנו, לעשות איתנו מין סדנה כזאת של חשיבה. והגיע חקלאי מהדרום. עכשיו חקלאות, למי שיודע, אני לא מדברת עכשיו כאילו על המצב היום, אבל זה, זה, זה תחום שהוא עונתי. ויש בעונת ה, ה, הפ, הפירות, אז בעצם... את יכולה להרוויח המון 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 כסף, כי הם בעצם מוכרים את התבואה שלהם, ובעונה שהיא, שלה, של גידולים. השתילה והגידולים, אז בעצם המזוענים לא זורמים לתוך הקופה. הבנקים לא יודעים את זה. ואז מה שקורה זה כשהוא בעצם צריך הלוואה, לצורך העניין, הלוואת גישור לחצי שנה. כי בת, בתקופה שבה הוא שותל, הוא צריך את הכסף, ובתקופה שבה הוא, הוא מוכר, אז הוא לא צריך את הכסף. ואז... אין, אין, ויזואליז, אין ויזואליות בכלל לדבר הזה בתוך הבנק ואז מה שקורה שכשאין לו כסף זמין הבנק בא אליו בטענות הוא אומר לו מה זאת אומרת אתה נכנס למינוס אתה לא יכול להיכנס למינוס אבל בתקופה שיש בו כסף זמין הוא אפילו לא מציע לו מה לעשות עם הכסף אני חושבת שזה פער וזה בדיוק המקום של לנתח את הדאטה בסוף ולאורך זמן, זאת אומרת בסוף הבא, גם ה-Gen AI אגב מאפשר, או יותר יכול להיות ה-AI, המודלים היותר מתקדמים מאפשרים לבנק לזהות את ההתנהגות של הבן אדם, לאורך זמן, לנתח אותה, להבין אם אני... בחודש יולי יש לי הוצאות גדולות יותר בגלל החופש הגדול אז בוא אני אצא לך כבר באפריל רגע אנחנו יודעים שהולך להיות לך חודש קשה בחודש יולי בוא אני אצא לך uh, מענה לדבר הזה את רוצה הלוואה? את רוצה uh, לא יודעת מה להתחיל לחסוך? אפילו לא בקטע רע של הלוואה אז, אז, אז אני רוצה לתת לך מענה לדבר הזה אבל לחזות את מה שהולך להיות, על פי, בדרך כלל זה על פי העבר, עוד אין לנו מודלים של חיזוי יותר מתקדמים. לגמרי. אז אני חושבת שכן יש פערים, אבל אני חושבת שהם הלכו ויקטנו, ככל שהטכנולוגיה תתקדם. בואי נקווה שכך זה יקרה. נקווה. השאלה שרציתי לשאול, דיברנו על זה שבאמת מבחירת חדשנות, בישראל לעומת העולם, סך הכל ישראל נמצאת במקום טוב, נכון שאנחנו כרגע עם המלחמה, אבל המלחמה... אני מקווה שהיא במפר בדרך, ואנחנו קווה. נעבור אותה. שכולם אה, יחזרו לשלום. אה, כן, תכף אנחנו, אה, כמובן שנזכיר גם את זה. אה, אני רוצה לדבר על הנושא של אה, נשים ופיננסים. אה, לפני, לא יודעת, לפני שנתיים, שלוש, היו לפחות שתיים שעמדו בראש מערך הבנקאות פה בישראל. אם זו רקפת רוסק עמינח ואם זו אה, לילך. חמש שנים. אה, חמש שנים. אבל מי סופר, והיום אין אף אחת. יותר מזה, לא רק בראש מערך הבנקאות, אלא בכלל בפיננסים, או בכלל הבנה בפיננסים, יש פחות ופחות נשים בתחום הזה, אני לא אומרת שאין מנכ"ליות שמבינות פיננסים, אבל אני מדברת באמת על מערך הפינטק והבנקאות. איך את מסבירה את זה? תראי, זו שאלה... אני אחלק את זה לשני חלקים. Mm -hmm. קודם כל, בעולם הניהול אה, ותקרות הזכוכית שיש, אה, אני חוויתי גם על בשרי וגם אני מאמינה שככל שיש יותר נשים בצמד, אני לא מגלה פה שום דבר לאף אחד, נכון. ככל שיש יותר נשים בתפקידים יותר בכירים, אז בעצם השרשרת ש... או ההיררכיה הא... מתחתם תהיה יותר ויותר נשית. ורואים את זה לאורך שנים במחקרים, גם בארץ, גם בחו"ל, כי בסוף... אני לא יודעת להסביר את זה אגב, זה משהו שהוא כנראה אנושי, אבל בסוף כנראה שאם את אישה את יותר מודעת לזה שלא בגלל חוויה מתקנת, לא בגלל משהו שהוא דורש תיקון, אלא בגלל שפשוט את כנראה מסתכלת בצורה שווה על שתי האופציות. ואם, ואת, ואני נוטה לפחות לבחור לפי המקצועיות, אני מקווה שכולם עושים את זה, אבל משהו לא מוסבר למה נשים הן לא... מקבלות את אותו שכר, ולא מוסבר למה בסוף אין קידום של נשים לעומת קידום של גברים, או אחוז מאוד מאוד קטן של נשים. זה גם מגיע אלינו, זאת אומרת, אני לא, אני חושבת שאנחנו חלק מהבעיה, לא רק לגמרי. מהפתרון, אבל אני חושבת שאם את מסתכלת רגע באמת על עולם הפיננסים, את תראי הרבה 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 מאוד נשים בתפקידים הניהול הזוטר, והבינוני נקרא לזה, ובאמת ככל שעולים בהיררכיה זה הולך ומתמעט. ההסבר הוא מאוד קשה, זאת אומרת, אפשר לדבר על ברנז'ה, אפשר לדבר, תראי בחו"ל אגב, רואים את אותה מגמה, זאת אומרת, זה, זה אפילו, זה לא מגמה, אצלהם גם מראש זה לא התחלף אפילו, פה הייתה תקופה שהיו חמש נשים בתוך הצמרת הפיננסית של ישראל, זו הייתה תקופת הזוהר בהיבט הזה. מדהים. ואגב, גם באותה תקופה, אם תנתחי את זה אחורה, תראי שגם ההנהלות של הבנקים היו מותאמות, היו נשים בתוך ההנהלות, חלק מהבנקים עדיין יש, לא, לא נשמיץ, אבל, אבל, זה, אבל הייתה גם תקופה שמיד אחרי זה זה ירד, וגם חברות הביטוח בתוך הסיפור הזה, זאת אומרת, לא, לא נפלה. אבל בחו"ל, התעשייה הפיננסית, תעשייה גברית, מאוד מאוד גברית, זה מתחיל מוול סטריט, שהרוב גברים, גברים, זה, זה ממשיך בבנקים, זה תחום שהוא די אפור, בואו נדע על האמת, זאת אומרת, זה לא, זה תחום שהוא פחות מה, אפילי, לכאורה. לא יודעת, זה כנראה היסטורית, וכנראה ייקח זמן לשנות את זה. אה, הייתי תקווה מאוד אנחנו גדולה שזה מדברים, ישתנה. אנחנו מדברים על זה שאין הרבה נשים בטכנולוגיה. נכון. אז כל שכן, פחות ופחות בעולם הזה של הפינטק והבנקאות, וזה מפתיע. אגב, אני חושבת מפתיע. שככל שיהיו גברים שיותר מודעים לזה, אני תמיד, אני נמצאת בהרבה פורומים של נשים, ובהרבה, ומאוד חשוב לי גם למנטר, לעשות מנטורינג לנשים צעירות, ו... וכן להביא איזושהי השראה לתוך המקום הזה, אבל אני חושבת שתמיד השיח הוא שיח נשי. איי. תמיד השיח של העצמה נשית ויום האישה, בסוף את מסתכלת על מי שמדבר על יום האישה, זה נשים. זה נשים, נכון. ואיפה הגברים בתוך המקום הזה? וכאילו, אני חושבת שזה מה שחסר. שהגברים יבואו ויגידו, אנחנו מבינים אתכם, אנחנו לא חושבים שזה קורה, הרבה אומרים, מה פתאום, זה לא נכון, אבל המספרים... אין לא מה לעשות, אי, אי אפשר להתווכח עם זה. אז לפחות תקבלו את העובדה הזאתי ותעשו מהלכים שיעזרו לנו. עכשיו, זה תראי, נשמע נורא מתקרבן, אומרת, כן? אני אומרת, זהו, שאני באה ואומרת, אה, אה, אני לא בשם הפרופגנדה הנשית, לא שאני לא מאמינה בנשים. אני גם באה, אני קשה לי עם זה. אני לא מובילה פרופגנדה נשית, אבל אין לי ספק, אין לי ספק שיש נשים מאוד מאוד מוכשרות. מאוד. שיכולות להוביל את התחומים האלה לגמרי בדיוק כמו גברים ואני תמיד אומרת גם כשאני בוחרת אנשים אליי וגם בתפקידים בכירים אני מראיין גם נשים וגם גברים ומבחינתי הזדמנות שווה לחלוטין ומה שנקרא מי שהכי טוב הוא זה שיקח את התפקיד לא הגיוני לי שלא, אין מצב כזה שיש נשים בתחום הזה שיכולות להוביל בנקים או חברות פינטק זה לא נשמע לי הגיוני אבל אני חושבת, אפרופו עוד התקרבנות, עוד. אני חושבת שהבעיה היא גם בנו אנשים שלא מגישות עצמם לתפקידים כאלה. וזה גם חלק מהעניין. שאלה נוספת שאני רוצה לשאול, שבעיניי מאוד מהותית, כמו שאנחנו אומרים, ההיצע הטכנולוגית קיימת. בעולם הפינטק והבנקאות יש מהפכה שמתרחשת בחמש עשר שנה האחרונות, אבל עדיין, עדיין העולם הזה הוא ביחס לחברות טכנולוגיות. Uh, uh, ועולמות הרפואיים עדיין uh, נשארות עדיין מאחור. Uh, את חושבת שבעקבות כל השינוי המאוד מהותי שקרה בשנה וחצי האחרונות, ג'ן איי איי, בטח כל המעבר לענן שקורה עוד הרבה לפני כן <אח> אבל בעיקר תפס תאוצה בעקבות הקורונה, uh, העבודה ההיברידית, השיתוף דאטה uh, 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 בענן וכולי, האם את חושבת שבחמש שנים הקרובות תהיה ההצעה הרבה יותר משמעותית בתחומים האלה? אני חושבת שחמש עד עשר שנים, במקרה הזה. אני חושבת שבסוף יש פה שילוב של תמיד זה שלושה דברים במשולש. זה הבנקים, זה הטכנולוגיה, וזה הרגולטור, אולי ארבעה כל הלקוחות. שזה ו הכי משמעותי. נכון. <laughs> וכן, <laughs> תלוי פשוט <laughs> איזה צד את שואלת, <laughs> אבל, אבל המרובה הזה, בסוף... ככל שכל אחד מהצדדים יתקרב קצת למרכז, פה יהיה השינוי. מה, מה הכוונה? היום אם נסתכלת על מחקרים, את רואה שהמנכ"לים של הבנקים הגדולים בעולם, ובכלל כל מיני סקרים וכולי, מדרגים את הטכנולוגיה ואת, ה, ואת העולמות ה-AI ואת העולמות של הענן כמשהו שהוא חלק מהאסטרטגיה שלהם באחד המקומות הראשונים, מה שלא היה בעבר. אני חושב שזה כבר מעיד על איזשהו שינוי DNA ושינוי תפיסתי. ובסוף כשדיברנו המון על חדשנות, אנחנו מדברים על חדשנות, החדשנות תבוא לידי ביטוי כשהתרבות או כשה-DNA של הארגון ידע לאמץ אותה, או ידע לש... לעשות את השינוי של הטכנולוגיה. זאת אומרת, הטכנולוגיה פה כדי להישאר, היא פה כדי להאיץ תהליכים, בהחלט יהיה פה שינוי, גם, גם מה שהבנקים היום הם לא אותו דבר כמו שהיו לפני חמש שנים. בהחלט. כל חמש שנים יש קפיצה, לא כל חמש שנים, כל הזמן יש אה, תהליך של שינוי ו, וקפיצה, אה, אבל... אה, זה יחייב שינוי תפיסתי מלמעלה עד למטה. וזה אתגר מאוד מאוד גדול, אגב, במיוחד בבנקים מאוד מאוד גדולים. בנקים בסוף זה ספינות ענק ש... קשה מאוד להגיע לבן אדם האחרון שיושב מול הלקוח בסוף, אפילו בסניף. אבל, אבל ברגע שזה יקרה, אני חושבת שהשינוי יגיע. אבל אנחנו לא נפתור כרגע את כל הזה, ולצערי לא. אנחנו... <laughs> Uh, צריכות לסיים, כבר מסמנים לי כבר פעם שלישית, <laughs> אז אני צריכה להקשיב להם. אז אני רוצה לשאול אותך שאלון מהיר לסיום, בסדר? מה עולה לך בראש כשאת שומעת את המילה חדשנות? במילה. או שתיים. <laughs> <laughs> הייתי צריכה להתכונן על השאלות האלה. אנחנו לא מתכוננים, <laughs> זה להפך <כך> שאלות <laughs> שמאבדת <laughs> מהאינטואיציה. מה אצל <laughs> השאלה <laughs> המילה חדשנות, טכנולוגיה. אוקיי. Okay. מה הפעם הראשונה שנתקלת בטכנולוגיה? לפני... עשרים שנה. אה, באיזה טכנולוגיה? זה היה אתר אינטרנט. וואו, אוקיי. כן. בבנק? אה, מה שתיאמרתי לא, קודם? לא, אוקיי. האמת היא שלא, באחת החברות שעבדתי, אבל כן. אוקיי. מה נחשבת הצלחה בעינייך? להשפיע. אוקיי, מה זה אומר להשפיע? זה אומר להביא את האמת שלי ואת מה שאני מאמינה בו, ולגרום לאחרים ללכת איתי באותה דרך. לגמרי, אם היית יכולה לחזור עשרים שנה אחורה, האם זה המקום שהיית בוחרת להיות בו היום? וואו, אמ�, אני חושבת שהייתי במקום הזה הרבה קודם. זאת אומרת, אם הייתי יכולה לחזור אחורה, הייתי מגיעה למקום הזה הרבה קודם. אוקיי, תודה על האתנטיות. <laughs> <laughs> איפה תהיי עוד חמש שנים לדעתך, או איפה את רוצה להיות? אמ�, זו שאלה קשה. אני אפילו לא יודעת להגיד לך איפה אני אהיה עוד שנה. אף אחד מאיתנו לא יודע, אבל אם היית יכולה לבחור איפה היית עוד חמש שנים. מובילה יוזמה חדשה לגמרי. לא יודעת להגיד אם בקורפורט או שלי, אני חושבת ששלי, אבל משהו מהפכני בשוק. לא יודעת להגיד איזה שוק. מעולה, בסדר <laughs> גמור. זה גם, זה, קודם כל אני רוצה להגיד לך תודה רבה. תודה לך. על עבר הזמן כל כך מהר. ממש. היו לי עוד איזה עשר שעות <laughs> בארסנל, עשר שאלות בארסנל, אבל הזמן, מה שנקרא, רץ שנהנים. אני רוצה דווקא לנצל שוב את הבמה פה לומר, וואי, במיוחד בימים האלה, שאני מאחלת. לצד כל מה שדיברנו על האצת טכנולוגיה ודברים אבל אני בעיקר בעיקר מאחלת שהחטופים יחזרו הביתה בשלום אמן, אמן, אמן. שהחיילים שלנו יחזרו הביתה בשלום אמן. שאנחנו כמדינה נמשיך להיות מאוחדים למרות כל מה שקורה כן. נהיה מאוחדים ושהתקופה הזאת תעבור ומהר הלוואי אמן ואני מייחלת אני עם הדיסקית הזו כבר חצי שנה אני מאחלת שיגיע הזמן שאני אוריד אותה. הלוואי. Uh, וזה, וזה יקרה רק כשהחיילים יחזרו הביתה בשלום, והחטופים שלנו. אז uh, תודה רבה רבה, מטל. אני מאחלת ששוק הבנקאות בישראל ימשיך להוביל גם בעולם. אמן. Uh, ושנהיה במקומות אחרים לגמרי. כן, uh, uh, תודה רבה, היה לי ממש כיף. <laughs> גם לי. <laughs> תודה. <laughs> תודה. תודה רבה שהאזנתי. ניתן לשמוע אותנו בספוטיפיי, אפל פודקאסטים, גוגל פודקאסטים ובכל אפליקציות ההסכתים. עקבו אחרינו בפייסבוק, בלינקדאין ובאתר שלנו. אם נהניתם מהפרק, נשמח אם תשתפו אותו לחבר או חברה שיכול ליהנות ממנו. נתראה בפרקים הבאים.